צעדי נפשי נשרפה שמעון, אמנם אתה ביקשת שאני אשיר לך את האכניסיני ליום ההולדת, ואני, לכבוד הוא לי ובאהבה רבה, ולא רק בגלל שתמכת בי במשך כל כך הרבה שנות קריירה, אלא בגלל סיפור אחד קטן שאני פשוט חייבת לספר אותו כאן. אני לא יודעת אם אתה זוכר אותו או לא. אני הייתי בת 17 וחצי, היה לי חבר שגר באותו בניין שלך, רמי קליינשטיין, גר קומה מתחתך, ויום אחד באתי לבקר אותו, ואני לא זוכרת אם הייתה אז שר חוץ או ראש הממשלה, אני באה בדיוק לפתוח את הדלת ושני שומרי ראש ככה באו, דחפו אותי וככה הזיזו אותי הצידה ופתחו לך את הדלת, ו... אתה ככה אמרת להם, רבותיי, רבותיי, זאת לא דרך להתייחס אל גברת. פתחת לי את הדלת, הכנסת אותי פנימה, לחצת על דלת המעלית, פתחת לי את דלת המעלית, וגם שאלת אותי באיזה קומה, ולחצת על הקומה, ועל הדבר המקסים הזה כל כך, אני בחיים לא אשכח לך, פשוט אתה ג'נטלמן אמיתי, ואתה פשוט קסם, ואני מצדיעה לך. יום הולדת שמח. קלתך שתעשה בשביל אחר, והוא למענך, שתיגע בכל כוחה, ותטפס על כל שלב שתישאר צעיר לנצח. לא, לא, לא. תדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול
שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח.